הלקה. הלקה? הלקני. איך תדע שחבר שלך הומו לפני שהוא אומר לך שהוא הומו? איזה מתח. אם יש לך חבר קצת שונה, קצת אחר, אומר לך בוא נשחק ברופא וחולה, נעשה לך בדיקה, בוא נתלבש כמו אישה, אחרי הלימודים גונב לאמא שלו בגדים, מלביש אותך כמו קרמית, הוא עם חצאית, משפשף את הקטן, לך על הישבן, נעליים פרודות, אוסף של בובות, פוסטרים של חתולים, אוסף עם אחות או בולים, בהפסקות משחק הבנים על הבנים, מסתדר טוב עם בנות מרים, לא רק כיסאות, מי זה יכול להיות? כן, הניצן בגן, קראו לו את הישבן. מרצי, בואי עם התרבות, כזו למחאת כפיים.